יש כאלה גברים, הוא ייתן לה, הוא יעשה בשבילה, אבל זה שיצא, הוא יוציא לה מהעיניים שלה. הוא ימצא איזה משהו להרוס לה את היציאה ואת הקנייה. למה? אשתך, באמת, היא אישה טובה? לא, באמת, אני, נכון, תגיד לי, כמה כבר נשים טובות יש. נכון, אתה צודק, גם גברים טובים אין הרבה, כן? אבל נכון, אבל יש לך אישה טובה? יש לך אישה טובה? באמת עושה למענך? מבשלת, מסדרת, מנקה, מכבסת, אוהבת, תומכת, מפרגנת לך? למה אתה לא יודע לפרגן לה בלי להקוץ אותה? אוג, מלך הבשן, היה חי 1,000 שנה. אתה יודע מי זה אוג מלך הבשן? אתה לא תאמין מי היה חי 1,000 שנה. אומרת הגמרא, למה היה מאריך ימים וחי 1,000 שנים? אומרת הגמרא, כי היה תמיד מפרגן לכולם. אז טוב, אם הוא מפרגן לכולם, היית משאיר אותו חי נצח? לא, רק 1,000. למה? כי שהוא היה מפרגן, והוא היה ממש מפרגן ומאוד מפרגן, היה לו מינוס אחד גדול שהוא היה מפרגן, הוא גם היה עוקץ בדרך. הוא היה גם יודע על כל הפרגון והנתינה גם לתת הקיצה ולהרוס. אז גם הוא אחרי 1,000 שנה הולך מכאן. נתת, עשית, למה אתה הורס? למה אתה תמיד מתלונן? למה אתה תמיד מקנטר? למה אתה תמיד מוריד? אתה כבר יצאת לאיזה מקום, למה אתה מוריד? יש אנשים, סליחה שאני אומר את זה. יש נשים, אתה נותן להם הכל. מראה להם הכל. עושה למענם הכל. מוציא אותם לבית מלון וקונה להם מה. ו... הלכת לאיזה מסעדה שהיא לא המסעדה הכי טובה באילת, או במקום שלו יצאת. מה, לפה אתה מביא אותי? למה? הרסת את כל הטיול. אוי, אתה קיצוני, כל דבר קטן הורס אותך. לא, זה לא כל דבר קטן הורס אותך, זה את הורסת. דבר גדול הופכת אותו לקטן, כי את מאוד קטנה. אז היינו במקום שהוא לא, איי, איי, איי. מה, סיפר לי בחור. יצא לפני כמה שבועות לטיול עם המשפחה והילדים. הגיעו לאיזה מסעדה בזיכון יעקב, ובזיכון יעקב המסעדה הייתה מפוצצת. אז הוא אמר, טוב, אז אנחנו נלך לאכול ב... לא יודע, באיזה פיצה או פלאפל, לא יודע מה. ואשתו עשתה לו ככה. פיצה? פלאפל? אז אמר לה, מפוצץ פה. אז נמתין. אומר לה, זה תור ארוך, אני רעב, רוצה לאכול, מה זה משנה מה אוכלים, העיקר שנהיה שבעים? לך זה לא משנה, לי זה מאוד משנה. אנחנו יצאנו, אני רוצה להנות, אני רוצה למצות. הוא אמר לה, אני רוצה להעיף אותך. ואני לא יכול. והיה פיצוץ, והילדים בוכים. אז היה מפוצץ, לא יודע מה, לקח אותך לפיצה או לפלאפל, תגידי תודה. למה את מביאה, בגלל שאת כזו בנפש נמוכה, למה את מביאה יגון והנחה? למה את מביאה עצבות על דבר שהיה צריך להיות ססון ושמחה? למה לבאס? יש אנשים, מוטי, אני אומר לך, נולדו לבאס. הם נולדו להרוס. כאילו, מה שלא תעשה, לא מספיק. מה שלא תיתן, לא טוב. כאילו, כל מה שלא תעשה, בסוף מחפשים מה לא טוב עשית. יש לי בחור, לא תאמינו. מה זה בחור לארג'? אם זה היה באמת לפי מידות בחולצה, הוא היה צריך מתאים לי. פעם היה מתאים לי, בגדים ל... יש גם עכשיו, כן? הוא היה צריך 14 אקסטרה לארג'. הוא אומר לי, הרב, הייתי עם אשתי באיזה מסעדה בחוץ לארץ. הזמנתי, אמרתי למלצר ליד כולם, ליד הילדים שלי, אנחנו 8 נפשות. הוא אומר, אמר, תקשיב מוטי, אמיתי. הוא אמר בשולחן ליד כולם, ליד... מה שיש לכם בתפריט, הכי טעים שים פה. לא, אף פעם לא היינו שם. טוב, אשתו עם התפריט. אומרת, תזמין לי את זה, תזמין לי את זה, אמר, תזמין לי את זה. בקיצור, שולחן, כמו השולחן הזה ל8, אבל מפוצץ צריך עוד אחד כזה. מפוצץ! ארוחת בוקר. הוא אומר, שילמתי 700 יורו. הוא אומר, כולם אוכלים נהנים, בסוף הארוחה אשתו עושה פרצוף חמוץ. אמרתי לו, לא היה פוקאצ'ה. השם עדי, אני לא משנה. זה מה שהוא אמר לי. אמר לי הרב. היא אמרה לי, איפה הפוקאצ'ה שהזמנתי? הוא אומר, אני הזמנתי הכל. אבל אני אוהב את פוקאצ'ה. אומר לי, אבל אני הזמנתי פה את אמא של פוקאצ'ה, סבתא של פוקאצ'ה, את פוקה ואת קאצ'ה. את כולם הזמנתי. מה את רוצה? זה תמיד ככה. אני האחרונה. רק אותי, רק לי, רק ממני לא אכפת לך. העיקר אכלת את מה שאתה אוהב.
אומר לי הרב, רציתי לאכול את הלב, אכלתי את הלב, ורציתי לאכול, אכלתי את עצמי, הצטערתי על הרגע שהבאתי אותה לכאן. אומר, 700 יורו, הקיתי אותם בדם, לא על הכסף, על החוסר פרגון, על החוסר תודה, על החוסר הערכה, על כל דבר תמיד מוצאים לרמוס, להרוס, ולא להגיד תודה.